בדבר התלונה. שימו לב לסיפור הזה. התקן הקטן בגודלו מגפרור הושתל היום בפעם הראשונה בישראל בליבו של חולה. זה כדי לנטר את קצב הלב, מה שיאפשר חיזוי של התקפי לב או שבץ מוחי. כעבור שעתיים כבר היה המטופל הזה בבית. כתבתנו לענייני בריאות, קטי דור עם הסיפור. רמי בן 60. בשבועות האחרונים חווה מצבים של כמעט התעלפות פעמים רבות. היו לי כל מיני סחרחורות והרגשות של טשטוש וכאלה. תחושה כזאת של חוסר של משקל, טשטוש. אז אני עוצר ומחכה שזה יעבור פשוט. בסדרת בדיקות שעבר לא הצליחו לאתר שום דבר חריג. ואז החליטו בבית החולים איכילוב במחלקה הקרדיולוגית לנסות על רמי טכנולוגיה חדשה לניטור קבוע של קצב הלב שלו, כדי לזהות מצבים שעלולים לגרום לאירוע לבבי או אירוע מוחי ולמנוע אותם. מה שאנחנו הולכים להשתיל היום זה מכשיר התקן שהוא בעצם רושם את הפעילות הלב בצורה רציפה ומאפשר לנו לדעת אם יש קשר בין התלונות שהיו לך בבית להפרעות קצב לב. ההתקן עכשיו הוא מושתל על ידי מכשיר שהוא נראה כמו מזרק ממש, ובעצם עושים איזשהו חתך מאוד קטן בבית החזה. הצ'יפ הזה מושתל מתחת לאור מעל החדר השמאלי בליבו של רמי, וישדר 24 שעות ביממה, הישר למחשב של הרופא, את קצב הלב שלו. ההבדל בין השיטות האחרות לניטור שמאפשרות לרשום הפרעות קצב וכל מה שקורה מבחינת קצב לב למשך 3 שנים. כל השיטות ניטור האחרות יש להם מוגבלות של זמן. המכשיר שהוא השתמש, החולה קוראים לו אולטר, שזה בעצם רשום אק"ג של 24 שעות. לאחר 10 דקות המכשיר כבר היה בגופו של רמי. הרופא יקבל את תמונת הלב שלו בכל רגע נתון. כל הזמן הוא משדר אליכם? הוא משדר לנו בעצם את קצב הלב שלו, והמכשיר הוא מיועד לרשום את אירועים של ירידה פתאומית בקצב הלב, מתחת ל-30 פעימות לדקה, או עלייה פתאומית בקצב הלב, מעל 160 פעימות לדקה. אחרי כשעתיים, רמי כבר שוחרר לביתו, מאושש לחלוטין. הרופא יכול לקבל את האותות גם הביתה לאייפד או לאייפון. באמצעות הטכנולוגיה הזאת אפשר לזהות פרפור פרוזדורים שאחראי ל-20% מהמקרים של השבץ המוחי. אם אפשר יהיה לזהות את הפרפור בהקדם, ניתן יהיה למנוע גם מקרים של שבץ מוחי על ידי טיפול מונע. הטכנולוגיה הזאת נכנסה לסל התרופות רק חלקית. הקרדיולוגים מקווים כי הטיפול הזה יהיה על בסיס קבוע.